פרז מוזמן להיכנס מאור מוי ונקצת יותר מחדת הגבועה. יוני, להתכונן, האם נפל בשער? בבקשה. תודה רבה. אחרי נשאל מספר 6, אחרי שנוי תופס מספר 6, אפשר להיכנס שמאלה ונזהר לא להפריע. Bueno, me quedo.
במגרש רואים הרשקוביץ עם דונלד מחוות משה, הצמד מאומן על ידי גל חלמית. בשער, אני מקווה שגל חכי מחכה. האם אלכס עזריה בשער? אם אלכס תשער, הוא מבקשה שירים את היד. אז אלכס תהיה הבא בתור שתכנס. אלכס עזריה עם פיוריס ביוטי יהיה הבא בתור שתכנס. רואי יכול להיכנס לשמאלה ואל תפריע לכיוון השופטים. ‫אדריך אותי? ‫-איך היה עקוב? ‫היה כיף.
נועם יכול להיכנס, אז פנה שמאלה. רצאי לכנס המדרש, פרסים לב לא להשתים לליבר.